שלום חברים, היום אני הולך להכין לכם מנה אסלית כיפית וטעימה, קבב ברברי עם תפוחי אדמה ומה שכיף, הכל במחוות אחת. בואו נתחיל. נחמם לחום מאוד גבוה, אני רוצה צריבה טובה של הקבב ושל כל החומרים שיכנסו פנימה. יש לי כאן כפתור אחד ששולט באינדוקציה וכמובן הוא נשלף כדי שהילדים לא ייגעו בו. מעט שמן זית, המחבת היא נונסטיק, אני משתמש בקבב מזרחי קלאסי של אסלי עמוס, ללא חומרים משמרים, ללא סויה, מטובל כמו שצריך, כמו שאנחנו אוהבים, פטרוזיליה, תבלינים טובים. אני חותך את הקבב לחלקים, אני משתמש בסכין, שף חדה, צריבה מהירה, אני לא מזיז את הקבבים בהתחלה, אני רוצה ככה אני רוצה שיתבשלו, שהבשר שלהם כבר יתחיל להתאפס. ובעוד חצי דקה אני אתן להם ככה ניעור מהיר. אני מוסיף למחוות תפוחי אדמה, מוכנים לאכילה, מבושלים, חימום קצר, מאוד נוח. מעט שום למחוות, מלח. אני יכול לבחור או בגריסה דקה או בגריסה גסה, פלפל שחור גרוס טרי, אותו הדבר. גריסה גסה, הורדתי את הפקק למטה. מעט בצל ירוק, גם החלק הלבן, גם החלק הירוק. מגישים בצלחת גדולה, מרכזית, שכל המשפחה תוכל לאכול. מעל אני עושה סלט שאני מאוד מאוד אוהב, מעין סלסה כזאת של עגבניות, פלפל חריף, מעט כוסברה קצוצה, מלח גס, שמן זית, ואת כל העושר הזה כאן. אז המנה שלנו מוכנה ותכף נגיע לשולחן, אבל אנחנו חייבים גם קצת יין, אז אני מוזג לי פטיט סירה. צבע אדום כהה, טעמים ים תיכוניים, מאוד משתלב עם החריפות של המנה. קבבים, תפוחי אדמה, עגבניות, עשבי טיבול, יין, שיהיה לנו בתיאבון.